אני שמח לפתוח את הכנס הזה, ועידת הבחירות של 2013, תחת הכותרת סטודנטים אומרים לא למרוץ הסוסים. מרוץ הסוסים הוא מושג בחקר התקשורת הפוליטית שמתאר סיקור תקשורתי של מערכת בחירות המתמקד במרוץ, בתחרות. כמו הקריין במסלול הרכיבה, המדווח בשטף על המצב היחסי של כל סוס, כך התקשורת בסיקור מרוץ סוסים מתמקדת במצב היחסי של המתמודדים, מדווחת לנו על סקרים, מי עלה, מי ירד, מי מפסיד ומי כנראה ינצח. אבל בחירות זה לא מרוץ, ומועמדים הם לא סוסים, ואנחנו אזרחים ולא קהל פסיבי של צופים. חשבתי לעצמי, טוב, לקראת הבחירות התקשורת תדון בסוגיות הרלוונטיות, המועמדים יחדדו מצעים, יציעו פתרונות, הם יסבירו לנו מה הם מתכוונים לעשות ביום שאחרי. כדי שאני הבוחר אוכל לעשות בחירה מושכלת, לבחור במועמד שמציג פתרונות שאני רוצה לראות את המדינה שלנו מתקדמת. ואז כמובן מגיעה תעמולת הבחירות, ובמקום סוגיות קיבלנו סוסמיות. הוא חזק, היא תביא תקווה, הם נשמה, ההוא אח, אצלה יכול להיות כאן יותר טוב, והוא אחד משלנו. רגע, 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 שוב פעם אני מבולבל. אז אנחנו מגיעים לפה. החלטנו שלא ניתן להם לנהל לנו את סדר היום. אנחנו הסטודנטים נחקור את הסוגיות לעומק, ואז נשב זה עם זה, נחליף דעות, ננהל דיון מכובד, נשמע, נקשיב, נלמד ונבין. אני מקווה שחלקכם פה לא רק בשביל הבונוס, אבל גם אם כן זה בסדר. בכל מקרה, כשתצאו מפה, תהיו יותר מעודכנים. לגבי הסוגיות האמיתיות וחשובות שעומדות כיום על סדר היום. אולי הדיון פה ישפיע עליכם ותמשיך אותו עם חברים, משפחה ובעבודה. ואולי אפילו זה יעורר אתכם לחקור סוגיות נוספות. ואז תקיעו לקלפי, ההצבעה שלכם תהיה אמיתית. תשקף ידע ושיקול דעת. אנחנו אומרים לא למרוץ הסוסים, ואומרים כן לתוכן ולמהות. ועידה זו שמה לה למטרה לכנס ציבור של אזרחים, לדון בסוגיות מפתח העומדות כיום על סדר היום הציבורי. אנחנו מקווים שהדיון יסייע ביצירת ציבור אזרחים מיודע. לאחר המושב הזה נתפצל לקבוצות דיון. 5 קבוצות ידונו בסוגיית דיור בר השגה, ו5 קבוצות ידונו בסוגיית הבנייה ב-E1. אני רוצה לברך מכל הלב את תלמידי מסלול הערב שלנו שזינקו לזירה, ובעזרתם וסיועם של והפרעתם לפעמים של אחרים הרימו את הערב הזה. מנחי הדיון עברו תהליך ממושך כדי להבטיח דיון מעמיק ופורה. אנחנו לא רואים כל יום סטודנטים ש מתגייסים ונרתמים לדון בסוגיות מהותיות שרלוונטיות לחיים של כל אחד ואחד מאיתנו. זו הפעם הראשונה ואני שמח מאוד להיות כאן. הבחירה של הנושא הספציפי של הדיור כאן ודיור בהתנחלות מאוד מצחן בעיניי, כי בעצם נגעתם פה בשני המוטואים הגדולים של הבחירות, המוטו הכלכלי-חברתי ומוטו המדיני. עכשיו, השאלה, תוצאות השיח זה שאלה שמה שבאמת קורה פה במכללן. המון אנשים היה חסר להם מידע, אז מה שגרם להרבה ויכוחים והרבה שתיקות, אבל הוא הסתיים בהחלט בצורה מאוד מעניינת. איך היה לך הדיון באופן כללי? אגיד לך את האמת, חשבתי שאני בא לפה בשביל רק 5 נקודות, ונהניתי, באמת נהניתי. קודם כל, אתה שומע מלא דעות של אנשים. אתה לומד דברים חדשים שלא ידעת אותם. יש לך מקום ותה את עצמך, שאתה יכול, כל אחד יכול להגיד מה הוא חושב. וזה מעניין, ישבנו איזה חצי שעה בערך, הרגשנו שישבנו אולי 10 דקות. יכולנו לשבת עוד איזה שעה ככה בכיף. דווקא היה יותר טוב ממה שחשבתי, אני אגיד לך שזה יהיה קצת יותר כבד, יותר דיבורים מאשר דיונים. אני חושבת שהיה מקום דווקא להרחיב יותר את העניין של הדיונים. די נקטע לנו באמצע ויכול עוד להמשיך. היה מאוד מעניין, היה מגוון, יש שם אנשים שהם לא נשואים, יש שם אנשים שנשואים בלי בית, יש כאלה שמזכירים, זאת אומרת, היה כן שואלת מגוון של אנשים שונים, וזה היה מעולה.
הדף שהם חילקו בענייני אחד, ממש את כל ההסברים עם אמנת ג'נבה, וזה תרם לי המון לידע, יש המון דברים שלא ידעתי ואני שמחה לדעת עכשיו. מה החשיבות הכי גדולה של הוועידה הזאת מבחינתך? שנצביע על מועמד שיהיה ראוי ושיהיה לנו טוב לכבוד המדינה שלנו.